הרבי בו. אז יש פקנים את הגנים. איפה שנים? מה נסגע איתה? מה זה להתאפל? תתגלגל כאילו, אתה יודע? נראה כיף. ימי, אמא, ימי! ימי, ימי, זה אומר שזה שם. לא, זה כמו שהוא יאהב אוכל, אבל בניגוד לאמא שלו. וואי, אני מת מרעב. בסדר, מה קרה? כולה קצת קר, כאילו, זה רוח, זה טבעי. גם כדאי להגיד אותו קצת הקור. זה כרגע גם, באמת. רק בזה, רק קרי, רק קרי. לא, זה לא. תקשיב, אני לא. איפה אתה ישבת הרבה זמן? אתה מלא בפיפי, אני מלא בפיפי. תראה לי, הוא רעב, אתה יודעת? הוא רעב, הוא מחפש. זה ניקח? לא. מאמא, תכף, תכף, מאמי. תכף, זה ייקח. טוב, עכשיו כל אחד יקח. לא, זה לא רעב. לא, מתרגיע, אבל כן, זה יבאת. למה באמת השארת אותם במים? כי אחרת הם לא מתקלפות טוב. כן, זה היה ברוח, אבל הרוח בא משם מליבה. הנה, פה נשים את הביצים. לא נצטרך לסחוב את כל הסיר הזה. משהו, משהו. למה את זורקת אותם משברות? איך דרך המה של בצלח. אנחנו הולכים למות בסוף, אז אתם יודעים כאילו, ואז ההורים ימצאו את זה. רק שתדעו שאהבתי אתכם. אילית? ממתי? חנוך. זה של חנוך? זה תינוק שלנו, קוראים אותו וצ'סלן. וצ'סלן? וצ'סלן. מדהים. שאני מבין אותו, הוא מתחיל חרפן כאילו. מי? לא משנה, הבן אדם שאתה מסרב אותו, הוא מתחיל חרפן. טוב, אני
אוויר, כמעט נפלה עליו. לקחת הכל. אולי נפל ביקב אפילו. תעשה פיקניק ביקב. אולי את כל הרעיונות תציעו לפני שבארגנים. למה לצעוק? אנחנו בזיכרון, לא בתל אביב. בוא נבקש את השאלה במסעדה. אנחנו מפרים את השלווה פה. אוי, נרגע קצת הרוח. לא, תשימי לי את זה בסקית. תשימי לי את זה פה בסקית. לא, אי אפשר, זה פה לך. איפה כל הדברים? זה כל הדברים? רגע, חכו רגע עם העגלה. טוב, אני אתייל איתו פה. יש, אבל איזה סביר. אחי. די, מספיק. אני אמרתי את זה כשראינו. אדל קוסית? אדל קוסית. תקשיבי, בטלוויזיה שלי היא לא נראית שמנה. מה? היא לא זה. תקשיבי, גם את הולכת. איזה אורך הסרט הדוקומנטרי? עשר דקות. עשר דקות יותר מדי. רגע, לאן הם ברחו? יאללה, להתפשט. מהטלפון שלך? טוב, דסי, אני רואה. אין לי. אוי.